טוב, שלום. תראו כמה אני מתרגש, אז כתבתי על עצמי נאוץ. אני אדבר גם מה זה לעזאזל פנקס ולמה להשתמש בדברים פיזיים מוזרים. אבל כמה נאוץ בסיסיים. קודם כל, כל מה שאני אציג היום זה לא דת. בסדר? זה לא באמת חייבים לממש את הכל, זה די הזוי בפעם הראשונה שמסתכלים על זה, וזה נראה מוזר. ממש לא צריך לעשות את זה הכל, אבל זה layers, זה בנוי אחד על השני. אז לפעמים עדיף לעשות רק את כל הדברים הראשונים ולא לעשות בהמשך, אבל ממש לא להיות מודאגים, שלימדו אותי צלילה, אני גם מסיים בדיוק עם המסר הזה, שלימדו אותי צלילה. הדבר האחרון שהם לומדים זה CPR. אז אם הבאדי שלך הולך למות, אז הנה, זה הדברים שאתה הולך לעשות. וזה המון דברים. ובלחץ באותו רגע, ולסובב את הראש, ולדחוף את החזה, ולעשות... ואז מי שלימד אותי אמר, תעזוב, 30% מזה תזכור, אתה תציל אותו. אז אותו דבר, רק בלי להציל בן אדם. זה הראשון. דבר שני זה success begets success. זאת אומרת, האינרציה שאתם מייצרים בעזרת זה שדברים יצליחו לכם, זה יגרום לכם לעשות את הדברים האחרים. אז מתחילים מהדברים הקטנים. למשל, הדבר בין הכי מטופשים, באמת נראה לא הגיוני. כל דבר מתחת לשתי דקות אתם עושים מיד. מה שזה עושה בפועל זה פשוט מוריד את כמות הטסקים ברשימות שלכם. תעשו רק את זה, זה כבר ישפר משמעותית את החיים שלכם. ואחרי זה גם לרשום את הכל באותה רשימה, דבר על הכל, באמת, אפילו דברים הכי פשוטים תעשו, זה משפר מהותית. אני בן אדם מאוד מבולגן, במקור. יובל לא יסכים עם זה? בכלל, כל מנכ"ל פורטפוליו, כמה מנכ"לים יש פה מהפורטפוליו? ראיתי כבר כמה שדיברתי איתם קודם. כן, 3, 4. אז, ומנכ״ל לעתיד, פורטפוליו לעתיד. בכל אופן, אז המנכ״לים לא מאמינים לי שאני אומר שאני מבולגן. יש דבר אחרון שאני אגיד לכם, קודם כל, תשפרו את עצמכם אחרי זה את הצוות. זה חשוב, זה מסר שאיכשהו תמיד הרבה יותר קל לשכנע את האחרים לעשות את זה, לחשוב, וזה לא באמת עובד, אז קודם כל, תשפרו את עצמכם, תנו לאחרים לראות את זה וזה ישפר. ודבר שאף פעם לא אמרתי קודם, לפני כמה זמן הגעתי לניו יורק, השעה הייתה 4:30 בבוקר. יש את הטיסת יונייטד הרגילה, משם כמובן ל-WeWork. עכשיו, למה ל-WeWork? מלון, זה, כבר יש את כל הדברים שהגיעו ל-WeWork מאמזון, ובואו נארוז אותם, בואו נפרק ונשים את זה במזוודה. עכשיו, פעמיים קודמות המפתח לא עבד. שזה יצר פרוססים באלף של איך עושים את זה ואיך מטפלים בזה. אבל מגיע לשם, וזה הסתיים ממש מהר. אז משם רצתי למלון, למי שמכיר אייס בניו יורק, נכנסתי למלון, ונכנסתי לחדר, והייתה שם גיטרה. וזה ממש נורא להגיד בג'וי טיונס, אבל הגיטרה עוד לא יצאה, אז שילמתי למתחרה. נורא. ושעה וחצי למדתי לנגן גיטרה. עכשיו, ובעקבות זה כתבתי פוסט שבעצם הוא האנטי של כל מה שאתם תשמעו היום, שאומר לפעמים האנטי פרודקטיביטי של עצם זה שהיה את ה-white space, עצם זה שהיה את השעה וחצי עד לפגישה הראשונה, זה היה מדהים. לחלוטין לא מתוכנן, אז גם להשאיר את המקום לזה, אבל רוב מה שנדבר עליו היום הוא די רובוטי, שהמטרה שלו פשוט זה להפיק יותר תוצר. אז תמיד איכשהו לעשות את האופסטינג של זה. אני מחכה לגיטרה של ג'ויטינס לפני שאני ממשיך ללמוד. הבקשה האחרונה שיש לי, והיא קצת מוזרה, זה בכמות הזאת של האנשים, זה כן תנסו שזה יהיה אינטראקטיבי. זה קצת הזוי. אני מלמד תוכנית בשם זל, בבין תחומי, ושם בשיעור הראשון אני אומר, יש לי בג. הבג הוא שלי, הוא לא שלכם. אני מניח תמיד שהצד השני מכיר את כל הדברים שאני מדבר עליהם. זה בעיה. עכשיו, מה שזה אומר זה אם אתם לא הבנתם, רוב הסיכויים שאם תרימו את היד ותשאלו, או תגיבו, או תגידו משהו, זה שלידכם גם יגיד תודה. בסדר? כי פשוט יתביישו. בסדר? אז בכמות הזאת, באמת, אני אנסה, תרימו יד, יכול להיות שאני לא באותה שנייה אגיב, אבל תרימו יד ותשאלו. סבבה. without further ado. טוב, אז קודם כל, time management, מה זה time management? כן, זו השאלה הראשונה שבחר צריך לשאול, זה time, task management. הרעיון של time management וtask management זה לעשות את הדברים הנכונים בזמן הנכון. אם אני עושה אבסטרקציה לכל הדברים, בסופו של דבר לכולנו יש כמות של זמן, היא מוגבלת, זה המשאב היחיד שלא חוזר. כל השאר אפשר לקנות יותר מזה, אם זה בכסף, אם זה באמצעים אחרים. זמן לא חוזר. אז השאלה היא, תמיד, ויש תמיד יותר טסקים מזמן. כרגע בדקתי לפני שהתחלתי את ההרצאה,
יש לי 420 טסקים כרגע פתוחים שאני אמור לעשות. זה ביום, הסטטיסטיקה שלי זה בערך טסק ל-15 דקות, בממוצע, כי נדבר על זה, מה זה אומר, מה זה טסק, איך מסתכלים על זה, אז זה אומר שאין סיכוי. פשוט אין סיכוי. אז השאלה היא מה עושים בנקודה מסוימת בזמן, וזה לא הדבר שהוא הכי חשוב. זה לאו דווקא הדבר שהכי חשוב, אז אנחנו נדבר על זה. שהדבר השני שחשוב על time management, בתור היום, management באופן כללי זה דבר רע, נכון? כל מי שמנהלים אותו פה. אם בסופו של דבר השאלה, ה-overhead שה-management, אני למשל בבוקר כל יום בסביבות 20 דקות, צריך לעשות תוכנית קדימה ליום. 20 דקות זה בזבוז של המון זמן. אז בשביל שהדבר יהיה, בשביל מה שאנחנו מדברים עליו היום יהיה רלוונטי בכלל, הוא צריך לספק יותר אופטימיזציה של זמן מה-overhead שאותו הוא לוקח. נראה פשוט. עכשיו, חשוב להגיד על הפרזנטציה הזו, זו פעם רביעית שאני מעביר אותה, זה ממש לא ללמד אתכם איך לדוג. אז הפרזנטציה הזו זה גם לא לתת לכם את הדג, זה לדחוף את הדג בגרון. זו המטרה שלה, היא מובנית במקור בתור do's and don't do's, היא לא מיועדת ליותר מדי מחשבה מסביב אליה, אלא פשוט זה עקרונות. אתם יכולים לקחת מה שאתם רוצים, אבל המטרה שלי כרגע זה, אלא אם כן יהיה שאלות, והפגישה הבאה שלי היא ב-9. אז קודם כל, אני פה עד 9, עד מתי שאתם צריכים, וזה בטייסטינג רום, זה ממש קרוב. אז השאלות אתם יכולים לשאול, אבל המתודה היא מתודה שהמטרה שלה זה פשוט לעשות דאמפ אליכם. כי אחרת פשוט, אם נדון על זה, זה לא יצליח יותר מדי. אז קודם כל, מי האויבים שלנו בתור time management? או task management באופן כללי. ה-ABW, always be working, אחד החביבים עליי. אני workaholic. תמיד אהבתי לעבוד. Work-life balance לא נשמע לי כמו משהו שהוא יש לו יותר מדי, לא יודע אם סיכוי, ערך. אבל זה בעיה שלי. אני מכיר בזה שהבעיה שזה יוצר, גם אצל אנשים שהם לא workaholic, זה שתמיד אפשר להגיד, טוב, נספיק לעשות זה אחרי. נספיק לעשות זה בערב שאני עובר על אימיילים, נספיק לעשות את זה ביום שלישי, שאצלי זה no meeting Tuesday, נספיק לעשות זה ביום שישי, נספיק לעשות זה מתישהו, כי תמיד עובדים. אז זה אויב בין הגדולים ביותר שיש, כי זה מאפשר procrastination, זה בעצם מאפשר לדחות דברים קדימה, וזה אחד המאפיינים הקשים שגורמים לזה שמשימות מתמשכות, ואתם עושים גם את הדבר שיותר כיף לעשות אותו כרגע, אפילו שאתם יודעים שאתם חייבים לדבר את הדבר השני. אנחנו נדבר איך אפשר לפתור את זה. הדבר השני זה שאנשים מנהלים את ה-work-you שלנו. איך אנשים מנהלים את ה-work-you? שולחים אימיילים. הדבר הכי נורא שיש, וזה כמעט בלספמי לאנשים שנמצאים כאן בטק, אימייל זה האויב הגדול של העם, ויש דרכים לטפל בזה, אבל הרעיון, הבעיה הבסיסית באימייל, זה שברגע שקיבלתם את האימייל, למי יש כאן נוטיפיקציות על האימייל, על כל אימייל? אז סלק זה אותו חרה, ואני דתי על סלק, אבל זה אותו חרה, וזה יותר גרוע. אימייל זה קיו. את האימייל, אם לא ניקיתי, אז אפשר לחזור אליו. סלק זה פיד, זה עוד יותר נורא. זה נעלם, איפשהו. אבל מקבל נוטיפיקציה. ואז וואטסאפ. וואטסאפ אצלי זה best, זה UDP, למי שכן UDP, TCP. זה לא גרנטיד. שלחתם, אני אקרא את זה מהר, אולי. בסדר? וצריך, וזה, נדבר על חוזים. נדבר על מה זה אומר, מה החוזה שלי מול אנשים אחרים, שאומר, שלחתם את זה באימייל, זה בטוח יקרה, אני לא יודע מתי, שלחתם את זה בוואטסאפ, זה בטוח, רוב הסיכויים שזה לא יקרה, אבל אני יודע על זה מיד. אז אתה שולח לי הרבה בוואטסאפ. אבל זה למשל, הדייב באדי שלי, זה שצולל איתי, שזה גם במקרה הפגישה שלי של 9, עם בר אז, למד שטלגרם זה הדרך להגיע, כי אין לי הרבה חברים על טלגרם, אז יש לו מונופול. אז זה גם איזשהו משהו שאפשר להכיר באיך אנשים עובדים. Urgent versus important, או LIFO, last in first out. מה שמגיע זה הדבר הכי חשוב. דרך אגב, לא בגלל שאתם חושבים שהוא הכי חשוב. פשוט ברגע שקיבלתם את האימייל, או ברגע שקיבלתם ממישהו שדיבר איתכם, המוח שלכם יש לופים טבעיים שקורים, שפשוט מזכירים לכם כל הזמן את הדבר הזה שאתם צריכים לזכור, והדבר האחרון הוא הכי חזק. אז זה, וברור שהוא לא הכי חשוב. לרוב הוא הכי לא חשוב, כן? אם אתם מסתכלים על זה. ו-wait state latency, על זה אני אדבר לא הרבה, אבל לצערי זה אחד הדברים הכי חשובים שיש. אז אני עכשיו אגיד כמה מילים ונראה מה נספיק מבחינת ניהול זמן. הבעיה הקשה של כמות כזאת של אנשים, או 50 אנשים, או 70 אנשים, או 100 אנשים, או אפילו 10 אנשים, זה wait states. זאת אומרת, שלחתם אימייל.
אתם צריכים את האימייל בשביל לעשות החלטה. אתם צריכים את ההחלטה בשביל לעשות את המשך העבודה. אתם כרגע ב-wait state. ככל שיש יותר time zones, ה-wait states גדלים. ככל שיש יותר אנשים על ה-thread, ה-wait states גדלים. ה-latency זה בעצם האויב של הקצב שיש לחברה. וברגע שזה הופך להיות מניהול טאסק יחיד לניהול של קבוצה או ניהול של אנשים, זה בעצם הדבר שכיום שאני מסתכל על זה, wait states ו-leverage. wait state אומר איך אני דואג שאנשים בצד השני לא יחכו, ו-leverage זה איך אני מבין איך אני יכול למקסם מה הצד השני יכול לתת ערך במינימום זמן שלי ושלהם. זה הדברים שבאמת מצליחים לגרום ל... לדעתי עכשיו זה 4,000 עובדים שבפורטפוליו של א' במכלול. אז זה סוג של אינטראקציה ש-latency, אם משהו אמור להגיע לבורד, הבורד אמור לקבל החלטה, הוא כרגע מעט את כל החברה. אז זה אחד הדברים שלי כיום הכי משנה, אבל לא נספיק לדבר עליו היום הרבה. אז החברים שלנו, זה סלייד חדש למי שראה את הפרזנטציה הזו בפעמים הקודמות. כי אמרתי, האנמי זה נורא, כן, זה רק לדבר על זה. אבל החברים שלנו, קודם כל, קלאריטי, כן? ברגע שיש קלאריטי, אם זה בטאסקים עצמם, ו-GTD, מי כאן קרא GTD, Getting Things Done? זה אחד התנכים של פרודקטיביטי. אז GTD, אחד הדברים שהוא אומר, זה כל טאסק צריך להיות ה-next physical action. זאת אומרת, מה הדבר הבא שצריך לקרות? עכשיו, התעוררנו, אמצע הלילה, לא מצליחים להירדם, והחלטנו משום מה שאנחנו רוצים לעבוד. אם אנחנו קוראים את הטקסט, האם הוא יגיד לנו מה באמת אנחנו צריכים לעשות? ואם הוא יגיד, אז הסיכוי שנעשה אותו הוא הרבה יותר גבוה. אותו דבר גם בינינו לבין אנשים אחרים. אז clarity זה הדבר הכי משמעותי, שהוא חבר שלנו שמאפשר לדברים לזוז יותר מהר. Control and autonomy הם חברים שלנו בזה שאם אנחנו מצליחים לייצר את זה לעצמנו. זאת אומרת, מה זה אוטונומיה? אוטונומיה זה היכולת שלי להחליט בשביל עצמי. אז למשל, זה האנטיתזה של אימייל. זאת אומרת, ככל שאני מצליח להביא את עצמי יותר למצב שבו אני מחליט בכל רגע נתון מה אני עושה, אם זה בגלל שיש לי חוזה עם מישהו אחר, נגיד אני בצוות, והתחייבתי שתוך יומיים אני מדלבר משהו, או שאני הולך, או שאני כרגע מסתכל על חברה ואני צריך להחליט האם אני משקיע בה או לא, אם יש לי אוטונומיה על הזמן שלי, אז יש סיכוי שהדבר שאני רוצה לעשות יקרה בזמן שאותו אני רוצה לעשות. אז זה חבר מאוד משמעותי. Say no, יש לי רשימה כיום, שלקח לי הרבה זמן לייצר אותה, שהיא רשימת מה הדברים שאני לא עושה. כן, שזה נראה מוזר, אבל זה עובד גם מאוד יפה חוזית. חוזים זה גם דבר חשוב, אז מה אני עושה כיום? הרבה פעמים אני מפרסם לשותפים שלי, אני אומר להם, תקשיבו, הנה הדברים שאני לא הולך לעבוד עליהם. אז בקשות לא התקבלו, וגם מחשבות שלי, אם זה דברים שנוח לי לעבוד עליהם, כי בא לי לעבוד עליהם, אז אני גם לא עושה, אני מזכיר לעצמי שאני לא עושה, והפריורטיזציה, אנחנו נדבר על זה הרבה. קונטקסט זה אחד הדברים החשובים, כי אם יש דברים שאני יכול לעשות רק בקונטקסט מסוים, אז אני לא רוצה לראות אותם באף קונטקסט אחר. למה זה משנה? בדיוק, אז אם יש לי משהו שאני חייב להיות פיזית בבית, ואם האויב שלי זה שאחד הדברים שתמיד מפחידים זה לראות את רשימת הטאסקים. נכון? בתור אחד המשקיעים הראשונים בנידו, אני יכול להגיד, הם עשו משהו מבריק שקראו לו the one minute or the beginning of the day, שהם הבינו שיש anti-retention ל-to-do list. ככל שיותר מתארכת, ככה אתם פחות רוצים להסתכל עליה. נכון? אז צריך כל הזמן לצמצם את הגודל שלה. איך מצמצמים את הגודל? אומרים, זה הדברים שאני לא יכול לעשות כרגע, לא משנה מה, אז בואו לא נראה אותם. אז קונטקסט הוא חבר שלנו, וקונטקסט בכל רמה. קונטקסט שזה אומר מה רמת האנרגיה שלי, קונטקסט שאומר מה הכלים שיש לי כרגע. אם אני במטוס ואני צריך אינטרנט ואין לי אינטרנט, אז אין לי מה להסתכל על טאסקים שקשורים. ו-leverage. leverage אנחנו לא נדבר הרבה היום. טוב, אז קודם כל, מה אנחנו כן מדברים היום? לפני שאני כל הזמן אומר לכם מה אנחנו לא מדברים. אז בעצם אפשר להסתכל על זה כשניים וחצי של maturity level שנדבר עליהם היום. זה הראשון, שזה בעצם הכי חשוב, אם אתם תעשו רק את זה, זה כבר שיפור מהותי, וזה נראה דברים ממש דבילים, אבל זה עובד מאוד טוב, כן? ולכן הצירוף הזה של דבילים ועובד טוב זה תמיד טוב. וזה בעצם איך מנהלים את ה-to-do list. כן? איך מנהלים task list. זה נראה בנאלי, הרי ברור, זה high, medium, low, זה, או שיטת הסטארט-אפים, מה הפריורטיז של הסטארט-אפ? זה must, master ו-must-test. אז זה בעצם, זה שלושת הרמות, ואז דבר על פריורטיז. Communication ו-time management, במקור זה היה גם meetings, ואז אחד המנכ"לים שאמרתי שאני כיום עושה automatic reject לכל פגישה שאין לה אג'נדה וגולס, ביקש שאני לא אדבר על זה.
אבל זה עובד נהדר. אז מאוד מומלץ, אם אתם לא מקבלים אג'נדה וגולס, שזה אומר, האם הפגישה הזאת היה שווה לעשות אותה, מה אנחנו הולכים לדבר ומה המטרות, תעשו דקליין. אז לא מדברים על זה. Stage 2, שזה ה-communications, בעצם מה עושים עם task lists, ומול אימייל, ואוטומיישן. אוטומיישן זה סוג של leverage. אם אני יכול לדאוג שמישהו אחר יעשה את זה, בן אדם, או מישהו אחר יעשה את זה, מכונה או שירות, אז אני לא צריך לעשות את זה, ולכן אני מקבל leverage על הדבר הזה. אנחנו נדבר קצת על אוטומציה. הרבה ממה שאלף עושה זה אוטומציה. הדבר שהכי מצער לא לדבר עליו זה long term view, ואיך עושים תכנון קדימה, יש המון ספרים על פרודוקטיביות. במקור שקראתי את The Seven Habits of Whatever, Whatever, זה תמיד היה הספר המגוחך, הלא מעניין, כי הוא לא נתן שום דבר פרודוקטיבי לעשות בשביל... אבל מה שהוא כן מדבר זה איך מתכננים את החיים קדימה. אז ברגע שאתם מרגישים נוח, ואם אתם רוצים לתכנן את החיים קדימה, ולאו דווקא לדבר על פרודוקטיביות, אז זה ספר מומלץ. אם אתם רוצים להיות פרודוקטיביים, לא קשור לזה, אבל לא נדבר על זה. טוב, stage one. שזה בעצם הדבר החשוב, הוא גם הטרנספורמציה הגדולה שאני עברתי. זאת אומרת, אני התחלתי בתור, נזרקתי מהתיכון, אז אני בסיום שלי היה ביהוד א', וזה הרבה מזה היה בגלל שעבדתי בנינטנדו באותו זמן, אבל מעט מזה היה בגלל שלא ידעתי איך לתכנן זמנים. והדבר הכי בסיסי זה היה מה הדברים שאני אמור לעשות, והיה לי task list. למעשה היה לי המון task list. היה לי אחד, היה לי כל פעם בגלל האנטי-ריטנשן, אז ממלאים את הטאסק ליסט, ואז מה עושים? זורקים אותו, או מעתיקים אותו לטאסק ליסט אחר. שניהם לא משהו. בסדר? אבל זה היה השיטה שלי, אני זוכר אותי בתור בן 15, זה מה ש... ככה זה עבד. אז הרעיון הבסיסי, שאני מסתכל על זה היום, הנה, בואו נסתכל על רשימה, יש לי רשימה, זה יצחיק אתכם. הנה הטאסק ליסט שלי. אחת הבעיות, זה דף A4 פשוט מקופל, אחת הבעיות שיש לי, שזה מצחיק, זה אני שוכח לשתות. אתם רואים את ה-X'ים פה? זה 8 כוסות ליום. אז זה די הזוי, אבל מה היתרון הכי גדול של פיסת נייר? אפשר לקחת לכל מקום, אבל מה יותר חשוב? לא נגמר בטריה. אף אחד לא יכול להכניס לזה כלום. אני צריך לעשות את זה. בסדר? כי כיום אחת הבעיות זה למשל אסנה, אנשים יכולים לעשות לכם אסיין לטאסק, זה socially awkward. אני מאמין כבר כיום מאוד בזה, זה טוב לאפשר לאחרים לעשות, כל עוד יש לכם חוזים שאומר מה זה, מה קורה אם עשיתם אסיין, אבל אם זה מבלבל אתכם ולא מאפשר לכם להשיג באותו יום את מה שאתם רוצים, אז דווקא נייר עובד נהדר. אז positively maintaining a task list, מה זה אומר? יש הדבר הבסיסי, GTD, אחד הדברים הראשונים שלומדים, זה לופ שיש לנו במוח, בין ה-fast brain ל-slow brain, הרעיון הבסיסי זה אם אתם לא כותבים משהו, אם זה לא כתוב, אם יש לכם טאסק שאתם צריכים לעשות, יש כיום כבר מוכח, פיזיולוגית, שיש לופ, ממש לא יעיל, שפשוט לוקח לכם חלק מה-CPU. האם זה 10%, 20%, 30%, who knows, אבל זה פשוט לוקח לכם חלק ב-CPU, ומוריד את הסיכוי שתעשו את הדברים האחרים. כי זה פשוט, טוב, לא לשכוח לקנות את החלב, לא לשכוח לעשות את זה, לא לשכוח לעשות את זה, לא לשכוח לעשות את זה, זה עוברד. אז הדבר הבסיסי זה הרגשת שחרור, כי אני משוכנע, למי כאן יש רשימת מטלות שהוא גם משתמש בה, באמת. יפה. מה הסיכוי שיש לכם באמת את כל הטאסקים? את הטאסקים של הבית, את הטאסקים של העבודה, את הטאסקים של ה-long term, את הטאסקים של ה-short term, את הכל. בסדר, זה הרגשת שחרור מטורפת שאתם, בהתחלה זה די נורא, כי זה מגיע למאות, בסדר? אבל הרגשת השחרור שיש את כל הרשימה במקום אחד, קשה לי להסביר עד כמה זה משחרר. עכשיו, מה הדבר הבא שקורה? זה הפרופשנל והפרסונל עושים את ההפרדה, זה המקור, זה האלה שהם enlightened, אומרים, צריך את ה-work-life balance, וחייבים לעשות את ההפרדה. מה קורה כתוצאה מזה? מה הבעיה עם זה? יש לי, כי אתם זוכרים את הפריורטי, אתם זוכרים את הסדר של הדברים, הרי גם בעבודה אתם יכולים לעשות דברים שקשורים לבית, והאמת שאם לא תעשו אותם, אז הרבה פעמים המצב יהיה הרבה יותר גרוע לעצמכם. אחד יהיה את הסייקל של להזכיר, יהיה גם מישהו שינדנד לכם על זה, ואם לא תעשו את זה, אז התוצאות יהיו גרועות. אז הדבר הכי בסיסי זה רשימה אחת. כן, זה הרשימה אחת שאפשר כל הזמן לעשות פריורטיזציה בתוכה. זה נראה מוזר, זה נראה מאוד ארוך, אבל אמיתית, בסופו של דבר,
זה פותר בעיות של דאונסטרים, בעיות שאם לא עשיתי דברים, אז מה התוצאות של זה? עכשיו, ה-retention paradox, דיברנו עליו, מה שקורה, עשו ממש בדיקה, ה-threshold הוא בסביבות ב-30. כן, 30 טסקים ברשימה, אתם לא רוצים להסתכל עליה יותר. עכשיו, 30 יש לעשות היום. כן, זה, מה זה הרשימה הזאת? אז השאלה היא, איך מצליחים לבוא ולתת חלון זמן שלכם, שאתם מסתכלים על טסקליסט, אז זה גם מרגיש achievable, זאת אומרת, אפשר להשיג את זה היום, ומצד שני, זה לא פוגע ביכולת הטכנונית שלכם, של להגיד, אוקיי, זה יותר חשוב מזה, זה יותר חשוב מזה, זה יותר מחשוב, זה הכמות זמן שיש לי היום, כי יש לי חלון זמן של 3 שעות, במסגרת 3 שעות אני מסוגל לעשות, נגיד, 3 כפול 4, כי זה 15 דקות טסק, אני מתחיל לפרק טסקים, כי ברגע שטסק הוא ארוך מדי, אז הסיכוי שאני אצליח לעשות לו פריוריטיזציה הוא נמוך, וזה עובד. זאת אומרת, אז רשימה אחת, כל הקונטקסט, גם הפרופשנל וגם הפריוריטיזציה, למה זה חשוב לעשות פריוריטיזציה? ברור כי יודעים מה עושים. למה זה יותר חשוב? כי אתם יודעים מה אתם לא עושים. זאת אומרת, ולמה חשוב לדעת מה לא עושים? כי בסופו של דבר, היכולת לעבוד גם בצוות וגם בחיים, זה להיות מסוגל להגיד, אני לא הולך להספיק לעשות את זה. ולהודיע לחוזה, שזה לא משנה אם זה אשתי, אם זה אנשים שאני עובד איתם, אם זה אנשים שאני מחויב אליהם באיזושהי צורה. עצם זה שאני אומר להם, תקשיבו, I need to renegotiate, אין סיכוי שאני אספיק לעשות את זה. אז אחד, אני ארגיש פחות רע, ושתיים, הם ידעו שהם לא צריכים לצפות לזה. זה ששני הצדדים נהנים מזה. זה נראה, זה לוקלית, זה איזשהו דבר, renegotiation, לעשות מסע ומתן מחדש של טסק. זה קשה ברמה המקומית, אבל זה מעולה ברמה הגלובלית. זאת אומרת, אין את הרגשות הרעות. כי הבעיה הבסיסית ב-time management וב-task management, זה שזה חושף את זה שאנחנו מרגישים רע כי אנחנו לא מספיקים. זה הבעיה האמיתית שיש ברגע שאתם לא מספיקים לעשות מה שאתם רוצים. אתם מרגישים רע וזה מוריד את הסיכוי עוד יותר שאתם תנסו לעשות את הדברים האלה. וה-low energy periods, מי כאן חושב שהוא טיפוס לילה? ציפיתי ליותר. תשאלו את ההורים שלכם, אם הם היו. לימים, כיום מסתבר שזה גנטי, והרבה פעמים אנשים שכנעים את עצמם שהם, אני שכנע את עצמי שנים שאני טיפוס לילה, ואז פתאום גיליתי שאני הרבה יותר פרודוקטיבי בבוקר. התחלתי לעשות טראקינג, התחלתי להסתכל על טסקים מאותו סוג, רשמתי בצד. יש לי את ה... אני רציתי להספיק לעשות את זה, רציתי לשלוח משימה סופר משעממת, לשלוח אימיילים לעכשיו 20 מי שאני רוצה להזמין אותם לאירוע. ובעבר הייתי אומר, את זה אני אעשה ביום, כי אני ממילא לא פרודוקטיבי יותר מדי ביום, ואז בלילה אני יכול לחשוב על דברים. אז לא, זה די חר, לי, וזה די מושלח מההורים, אז שווה לשאול אותם. אבל לדעת מתי אתם לא פרודוקטיביים, למשל היום, אני קורא אימייל 3-4 פעמים ביום. שזה נראה מוזר, כן? כי מה זאת אומרת, צריך לענות על אימיילים מהר. התשובה היא, לא, זה בהתאם לחוזה שיש. אז אחרי ארוחת צהריים, יש לי תקופה של אנרגיה מאוד נמוכה, אז זה 30 דקות קלאסיות לאימייל, כי עם כל הכבוד, כמה מוח צריך לזה. אז אם אתם מבינים את עצמכם, אז אחד, אתם צריכים להבין מה הטסקים שיש מולכם, אתם צריכים לסנן אותם, אתם צריכים להבין מה הפריורטי שלהם, אבל אתם צריכים להבין שיש קונטקסט אחר לעשות דברים אחרים. אז בואו נדבר שנייה על מה העקרונות שצריך לעשות. יש רק רשימה אחת עם הכל. תנסו מחר לעשות תרגיל של באמת לקחת את כל המחויבויות שיש לכם, הכל, ולרשום את זה, וזה יתחיל מלהגיע לרשימה של 40, יעבור ל-80, יעבור ל-200, יעבור ל-400, כנראה זה יעצור איפשהו שם, וזה חשוב. תעשו את הרשימה. תרגול מעניין. הקונטקסט, הפילטרינג של זה, אם אתם משתמשים, אנחנו משתמשים באסנה, טרלו זה הרבה פחות טוב לשימוש לזה, דרך אגב, כי זה קארדס, והרבה דברים הם חשובים בתור סאב-טאסק, זאת אומרת, אתם תפרקו דברים, אז טרלו זה לא אידיאלי, אבל פחות או יותר, to-doist, any-do, יש, לא משנה, אפשר להשתמש בהכל. הדבר החשוב שיהיה לזה, זה יכולת לעשות פילטר. אחד המהפכות הגדולות שיצאו לי, זה ברגע שעשיתי פילטר לפי לוקיישן, זאת אומרת, יש דברים שאני יכול לעשות רק בבית, יש דברים שאני יכול לעשות רק על מחשב, יש דברים שאני יכול לעשות anywhere, יש דברים שהם errands, שאני צריך לעשות תוך כדי שאני נוסע ממקום למקום, ועדיף לעשות להם קלאסטרינג ביחד, כי אני מוריד את האוברד שיש. פשוט קונטקסט, איפה צריך להיות. האחר, זה יכול להיות מתי אתם צריכים לדלבר את זה, נכון? כי נדבר על דיו דייטס. דיו דייטס זה אחד הדברים היותר נוראים שיש, כי אנחנו
מזייפים אותם בשביל להניע את עצמנו, ובכך אנחנו מאשימים את עצמנו. אנרגיה זה חשוב, ודיפנדנסיז. מה הבעיה בדיפנדנסיז? אם יש לי טאסק ברשימה, ואני לא יכול לבצע אותו כרגע, כי הוא תלוי במשהו אחר, אז למה הוא היה ברשימה? למה שאני אבזבז עליו גם את הסייקלים, גם את הפריורטיזציה, גם את ההרגשה הרעה של וואי, כמה יש לי? כן, אבל אם זה לא דיפנדנסי רק בי. Ah, no. You can actually do it in a much, much, much better way. By the way, like, I'm comfortable doing this in English, so how many here only speak English? No, I understand you before. Okay, בסדר. לא, אני, זה, לפעמים זה יותר איטי לעשות דברים בעברית, כי זה רגילים לפרזנטציה באנגלית. אז לא, לא, הרבה יותר טוב, זה, הם צריכים לעוף. נדבר על זה. טיקלר ו-Waiting One. הטאסק זה עוד GTD עיקרון, Next Physical Action. כן? למה Next Physical Action? למשל, יכול להיות של Pass Deal to Aaron. Aaron זה אחד השותפים באלף, Specific Deal. עכשיו, מה זה אומר? אני צריך להודיע לסטארט-אפ שאני הולך להעביר את, אותו שאהרון יסתכל עליו, אני צריך להודיע לאהרון לפני, אני צריך לחשוב על האם אני צריך לשנות דברים באמפליפיי, זה המערכת שלנו של הדיל טראק, מה אני צריך לעשות? עכשיו, הסיבה לזה זה שכמעט תמיד יש את החורים האלה של ה-5, 10, 15 דקות, אבל גם אם לא היה, וצריך לעשות שם משהו מהר, ואם אני צריך עכשיו לחשוב על משהו, הסיכוי שאני אעשה אותו יורד מהותית. זה נראה דבר קטן, אבל אפילו ההבדל בין get in touch לכל, יש ממש הוכחות כיום שאם כתוב כל, יש סיכוי הרבה יותר משמעותי שאתם תעשו את זה, כי אתם מסתכלים על הטייס ואומרים, כל, אני יודע להתקשר. זה מצחיק, אבל כל גם זה רמז. כל המידע שלי בחיים הוא מידע שהוא structured. זאת אומרת, הוא מובנה. למה הוא מובנה? אם אין את המספר טלפון של הבן אדם, בקונטקט ליסט שלי, וכתוב היה כל, ואני עכשיו, היה לי 5 דקות פנויות, וזו שיחה שאני כבר דוחה אותה 3 ימים, כי אני שונא לדבר עם אנשים, אז, ואין את הטלפון. אז מה אני עושה עכשיו? אני שולח לתמר, אני מנסה למצוא את זה בדירקטורי, מה? פתאום זה הפך לטאסק נוראי, של בוא ננסה לאתר. אז אידיאלית גם כל טאסק הוא self-contained. כן, מה זה אומר? אידיאלית, המספר טלפון נמצא שם ליד הכל, ואני רק לוחץ על זה וזה עובד. עכשיו, זה נראה מוזר, נכון? שמדברים על משהו כזה מינורי וקטנטן, אבל מעשית, כנראה שמתי שאתם כתבתם את המשימה, אז היה לכם גישה למספר טלפון, יש סיכוי הרבה יותר סביר, כי אתם הייתם אז בקונטקסט הזה, אבל מה שקרה זה שאתם נתתם לעצמכם טאסק אחרי זה, והורדתם את הפרודוקטיביות שלכם, כי אתם לא מאפשרים לעשות את זה. אז פשוט self-containment ו-structuring, זה ממש חשוב, והעובדה שזה ה-next physical action מאפשר לכם בצורה מהירה לעשות את זה, כולל אם זה לעשות smoke test למשהו, זה לא משנה, זה כל קטגוריה. עכשיו, due dates. אוקיי, due dates זה לא טוב. עכשיו, למה, גם ניסיתי בערך כל שיטה אפשרית של גם החל מפריורטיז ו-due dates, כי זה אומר, אוקיי, אני מתכנן את היום. היה לי שיטה נהדרת, הייתי מתחיל את השבוע, מסתכל על כל האזורים המתים, או האזורים שאין לי פגישות בהם, לפני 10 שנים, וכותב ביד את הטסקים שאני רוצה להשיג במסגרת החלון זמן הזה. עכשיו, אפקטיבית זה due date, נכון? כי אני אומר, אני רוצה ביום הזה, בשעות האלה, לעשות את זה. עכשיו, מה הסיכוי שבאמת הדברים קרו לפי התכנון? אחד, שהזמן, הערכת זמן שלה הייתה נכונה. לא ממש. 2, שלא נכנסו טסקים מאז שהיו בפריורטי יותר גבוה, ולכן היה חשוב שאני אעשה אותם, ולכן לא עשיתי את זה. אז מה אני עכשיו עושה? אני מעביר את הטסק הזה למקום אחר. עכשיו, זה נראה מגוחך על נייר, נכון? אבל אפקטיבית, זה מה שאתם עושים מתי שאתם שמים due date לעצמכם, כדי לשכנע את עצמכם שתכננתם את זה במקור, שאתם ביום שלישי תעשו את הדבר הזה. אז מתי כן due dates בעלי משמעות? שיש מחויבות חיצונית. שיש מחויבות חיצונית, שאומר, אני חייב עד היום, עד לפרזנטציה הזאת, קיבלתי משימה, איפה תמר, עד מתי הייתי צריך לעשות את זה? לפני יומיים? כדי שהם יעשו את הבדיקת מערכות. בסדר, זה היה ברור שאני חייב לדלבר את זה לתאריך הזה. כל דבר אחר גורם להרגשה רעה, כי אני לא הספקתי לעשות מה שאני תכננתי לעשות בנקודות הזמן. הרגשה רעה מורידה את הסיכוי שאני אעשה את המשימות קדימה, ושאני אסכים לעשות תכנון קדימה, וזה עושה את הדבר שכל מהנדס פה מכיר, שם זה בפרינג. נכון? בפרינג זה מהגיהנום. מה המטרה של בפרינג? זה לא להרגיש רע על זה שלא הספקתם לעשות משהו.
ולכן מעלים את הערכות הזמן ב-50%, נכון? עכשיו, מנסים לפתור סימפטום בעזרת זה שפותרים בעיה, או הפתרון הוא הרבה יותר גרוע. אותו דבר, באפרינג לחיים. כל הפרודקט מנג'רס כרגע מעניינים פה. זה... אבל זה נוגע להכל. בסדר? אז ה-3 priorities of startup, מעשית, שאני כיום מסתכל על טסקים, רשימה אחת, ויש שלוש קטגוריות בלבד. בסדר? קטגוריה הראשונה זה אומר today, זה אני הולך להתאבד על זה שהדברים האלה יהיו מוכנים היום. זה באמת, זו מחויבויות שלי חיצוניות, או דברים שאני אומר, אם אני לא מספיק את זה, אז אני אצור latency לארגון, או שאני אצור לעצמי latency, או שאני לא אספיק לעשות dependency task. יש לי, זה מה שאני הולך להתאבד עליו היום. השני זה, אם מסתכלים, זה today באסנה. אם מסתכלים, אם זה אסנה, זה upcoming. upcoming זה אני אשתדל לעשות השבוע. So, זה החומר שממנו אני לוקח לתוך ה-today, מתי שאני או מתחיל כל יום, או מסיים כל יום. מאוד מומלץ, אתם תגלו על עצמכם, מה יותר טוב לכם? להתחיל בבוקר בלהגיד, אוקיי, אז מה אני עושה היום? זה נחמד. אני למדתי לאורך זמן שעדיף לעשות את זה בערב ולהתעורר בבוקר, לא להסתכל על אימייל ולעשות את המשימה הראשונה. שזה מאוד נחמד, כן, להצליח לעשות את המשימה הכי חשובה להיום, ושאר היום זה בונוס. ולייטר שזה בהצלחה לחיה. עכשיו, GTD מדבר על משהו מאוד ספציפי שקוראים לו אינבוקס. האינבוקס זה החלופה ל... לאינבוקס שלכם באימייל, אבל הוא prioritized, אפשר להוסיף עליו קונטקסט, אין לו subject line קבוע, אין לו, כן, זה לא כל החרה של אימייל, אבל הרעיון של זה, זה בעצם זה filtering, זה להחליט, זה דברים שנכנסו, לשם כתבתי דברים שחשבתי אולי, אז זה אסנה ספיק, אבל זה מאוד, זה חשוב, כי אחרת מה שיקרה, אתם מכניסים ל-today או למקום אחר, משהו שהוא לא next physical action, עוד לא ניתחתם אותו, אתם עוד לא מבינים אותו. אז אפשר לדבר אחרי זה על אינבוקס. טוב, אז בוא נניח שיש לכם task list. כן? יש task list, אתם עושים פריוריטיזציה, הצלחתם להתגבר על זה שזה לוקח לכם בפעמים הראשונות לעשות את הפריוריטיזציה ולחשוב ולעשות את הפיזיקל אקשן ולעשות קונטקסט, אז זה עולה לכם בשעה אוברד ליום. טוב, בגלל זה אני אומר, אל תעשו את כל הדברים במכה. הצלחתם להתגבר על זה, זה שלב שבו זה נראה שכולנו כבר עושים את זה, ואז תסתכלו על אחד, כמה אימיילים יש לכם, שזה reminders. אחרי שאתם היום פה, תסתכלו על ה-task list, למי שמנהל task list, תראו כמה זה ב-next physical action, כמה באמת זה prioritize, כמה מזה יש לכם due dates, תתפלאו כמה ה-maturity level שאתם חושבים, זה ככה אנחנו עושים, הוא לא שם. אותי זה מפתיע כל יום החדש, ואני כבר מתרגל את זה במשך 10 שנים, ועדיין יש לי דברים שלא עובדים לפי הפרמטרים האלה. הדבר הבא, זה הדבר שהוא משמעותי שאתם נמצאים בתוך ארגון של איך אתם לוקחים את הטאסק ליסט הזה, אבל אתם הופכים אותו למשהו שבאמת מועיל במחויבויות הארגוניות שלכם, ולא, אוקיי, אז אני ארשום רשימה של איזה קניות אני רוצה לעשות מתי, ואני אעשה לזה פריוריטי. אז הדבר הכי חשוב במסר פה זה לא לתת לאחרים להשתלט על הזמן שלכם. הזמן שלכם זה הזמן שבו אתם יכולים להיות פרודוקטיביים ולהשיג את מה שאתם יודעים שיכול לעבוד. אז מה הבעיות הבסיסיות בתקשורת? הבעיה הבסיסית הראשונה זה כל מי שיש לו נוטיפיקציות דלוקות, סלאק ואחרים, פשוט לחוות את זה. כן? הנוטיפיקציה זה הבעיה הבסיסית איתם, זה מוציא איזה אינטראפט, זה מוציא אותנו מריכוז וגורם לזה של חזרה לקונטקסט. אז אינטראפטים זה באמת בעיה בסיסית, אבל הבעיה יותר קשה זה העובדה שאימייל שאנחנו מקבלים הוא unstructured. מה המבנה של אימייל? בוא נניח שאתם מדברים במבנה האמריקאי. מה המבנה של אימייל? אני אתן לכם רמז, קוראים לזה The Shit Sandwich. היי, בולשיט, בולשיט, סמול טוק, מה שאני באמת מבקש, והמשך סמול טוק. עכשיו, מה שאני מבקש הוא גם לא במבנה של מה אני באמת מבקש, כי אני מדבר על זה בשפה שלי. זה במקרה טוב, כן, כי לפעמים זה, אוי, אני מת על מה שאתה עושה, איזה חר מה שדלברת אתמול, אני אשמח להמשיך לעבוד ביחד. The shit sandwich. בסדר, זה אימייל. עכשיו, מה הבעיה שיש פה? הוא לא מובנה. בסדר, הוא לא מובנה. עכשיו, מה הבעיה הבסיסית? אני לא יודע, אני צריך לקרוא אותו עוד פעם אחרי זה, כי אני לא הולך לעשות אותו מיד. אז ה-unstructured nature הוא בעייתית. מה הפריוריטיזציה של אימייל? האימייל האחרון שהגיע. בסדר, זה... ואי אפשר, והשוק זה שאי אפשר להזיז אימיילים. נכון? איפה האינבוקס קליינט?
שאומר, אוקיי, טוב, זה לא ממש חשוב, בלי labels וגרופס וכל... פשוט, בוא נוריד את האימייל הזה, הוא לא כזה מעניין. חייב לשמור אותו באינבוקס. אז התשובה היא, אל תשמרו אותו באינבוקס. ו-wait states. אז... כן? כאילו, מה הסיכוי שזה... מי חושב שהוא יכול לעשות את זה? שניים, שלושה, ארבעה, חמישה. אורי, אתה, אני מכיר את התגובה. לא, אתה פשוט על סלאק כל היום. תעזוב, זה לא... זה לא עובד. עכשיו, הטענה שלי לגבי זה, שזה בסך הכל אומר מה המחויבות שלכם לאחרים. זאת אומרת, איזה מחויבות לקחתם? אם הם מצפים שהם תקראו את האימייל, והם אומרים, פאק איט, אתה לא קראת את האימייל ולכן לא הספקתי לעשות זה, זה הבעיה. נכון? אין... זה... אף אחד לא קרא סנייל מייל בשנייה שהגיע, כן? חיכינו לדבר, כן? או מי שהיה כאן עדיין ב-BBS'ים, ה-BBS'ים היו צריכים להתקשר אחד לשני לפני שקיבלנו את ההודעות. בסדר? אז זה אפשרי. עכשיו, אבל מה הדבר המעניין? קודם כל, הבעיה הראשונה זה הבעיה של כולנו יש, והיא לא בעיה קשה. זה פשוט, אתם רוצים דופמין, זה עובד ממש נהדר, זה כיום מוכח, בעצם זה שאתם מקבלים את האימייל, הפך אותם לרלוונטיים, זה קרה משהו מעניין, כי אתם תקועים במשימה שלכם כרגע, והרבה יותר מעניין לראות משהו אחר. אז את זה אפשר לטפל. הבעיה האמיתית זה שה-social contracts בעצם להגיד מה מצפים ממכם ומה אתם מצפים מאחרים. כי בפעמים הראשונות שאמרתי לאנשים אחרים שאני קורא 3-4 פעמים ביום, ואז התעצבנתי עליהם על זה שהם לא ענו על האימייל שאני שלחתי ממש מהר בזמן שאני בחרתי, הבנתי שאני לא עומד בקונטרקט ההדדי, כן? יש הדדיות של הדבר הזה. עכשיו, איפה זה לא עובד, או איפה זה... מה יכול לגרום לזה לעבוד? אם משתמשים באסנה, אז פוש של אסנה, זה בעצם זה חלופה. אומר, אתה הולך לעת אותי כי יש טאסק שאנחנו עובדים עליו ביחד, שאני רוצה את הפידבק שלך. וזה דבר אחד. והדבר השני זה להבין מה זה mentions. בסדר, כיום, אז זה מאוד קל לחבוט את כל הנוטיפיקציות של Slack, בהינתן זה שיש לכם חוזה, שאומר, אם יש mention, יש פוש. בסדר, אז פתאום זה הרבה יותר פשוט. ונעלם ההרגל המגונה הזה, שלצפות שכל מי שנמצא בערוץ יקרא את כל מה שכתוב בערוץ באיזשהו קצב מהיר. רוצים לדבר איתי, שלחו. אז תעשו מנשן, אני אקרא. אז השאלה באימייל זה קודם כל, זה איך עוצרים את האינטראפטים, אבל מתי שאתם כן מצליחים לשמור על קיידנס, על מהירות. אז אני מקבל כיום בין 400 ל-800 אימיילים ליום. עכשיו, הרוב מוכלז זה שיט. עכשיו, מה שנכנס לי לאינבוקס שלי זה עשרות בודדות, ויש בעצם 4 רמות של אימייל שלי. יש את הסטאר, הניסיון שלי כיום להוריד את הכמות שאני מסתכל בטלפון מ-4.5 שעות לפחות, זה למשל סטאר, שזה משפחה, חברים ופורטפוליו CEOs ועסקאות שאני עובד עליהם באותו רגע, אז זה הולך לשעון. אז הניסיון שאני מנסה לעשות שם, זה אומר, אוקיי, ברגע שאני נכנס לנוטיפיקציה, הסיכוי שאני אעזוב את הטלפון נמוך, ולכן בוא נדאג שאני לא אקבל בכלל את הנוטיפיקציה לטלפון, אני מעביר את זה לשעון. שעון החמישי שאני מנסה, זה סוף סוף עובד. אבל הרעיון הבסיסי שם זה לא בשביל ה-high priority של גוגל, זה חרה. מה שהם מציגים בתור high priority זה בכלל לא, זה לא עובד, כי לכם יש את הקונטקסט של מה זה high priority בשבילכם. וזה יפתיע, אצלנו זה ארבע רמות, התחלתי להגיד, זה סטאר, זה אינבוקס, אחרי זה סקנדרי, ואחרי זה לייטר. כן, עכשיו, סטאר פוש, אינבוקס אני קורא את ה3-4 פעמים ביום, סקנדרי אני משתדל לקרוא פעם ביום, לייטר זה אולי פעם בשבוע. זה בערך הדברים, וזה אקספוננציאלית משתנה מספר הדברים בכל אחד, אבל אצלנו ממש יש מערכות שיודעות להסתכל מול סיילספורס ולהגיד האם זה חברת פורטפוליו, האם זה פאונדר או אקזקיוטיב בחברת פורטפוליו, זה יקבל, אם האקאונט אונד על ידי, זאת אומרת, זו חברה שאני נמצא בבורד שלה, אז זה יקבל את הסטאר באותו רגע. אז זה למשל היגיון אחד. אבל כל המידע מאוד מובנה באלף. עסקה שאנחנו עובדים עליה כרגע, אם אני עובד עליה כרגע, זה ייכנס לסטאר. אם אחרים עובדים עליה, זה ייכנס לאינבוקס. למה? כי אני צריך להיות מודע ויכול להיות שאני צריך לעבוד על זה. אז זה מאוד מאוד מובנה אצלנו. אבל האמת שבהכל זה מובנה. רק תיקחו את הדבר הבסיסי, CC, בסדר? קודם כל,
צריך ללמד את כל האנשים ש-honorary CC, אני שמתי אותך ב-CC, כי חשוב לי שתדע שלא שכחתי לשים אותך ב-CC. כן, זה ה-CC הכי גרוע. אז אם אני רק נמצא ב-CC, בוא נעיף את זה ל-secondary. אז אין שום סיבה שאני אקרא את זה, אפילו באותו יום. בכלל למדתי שאם אני מתעלם מאימייל יותר מ-24 שעות, רוב הסיכויים שהוא יטופל. כן, זה איזשהו מסקנה אחרי מספיק שנים של דברים מאוד דחופים. אבל זה קל, זה סטרקצ'ר, כבר הצד השני עשה סטרקצ'רים בשבילכם. הדבר השני זה גם מעניין. אם אתם שלחתם את האימייל, רוב הסיכויים שהתשובות שלו חשובות. לכם. לא יודע אם חשובות בכלל, אבל הן חשובות לכם. בסדר? אז קחו, to, אליי, subject מתחיל ב-re, פשוט בפילטר רולס של ג'ימייל, והנה, תשאירו אותו באינבוקס. או תעלו אותו, אפילו תעשו לו סטאר. כן, עכשיו, לא, אתם לא צריכים לא סיילספורס ברקע, לא שום דבר, כבר יצרתם איזשהו קונטקסט שאומר, זה אימייל יותר חשוב מאימיילים אחרים. דבר שלישי זה, אם אתם כרגע עובדים על איזשהו פרויקט חשוב, אז קל לכם לדעת עם מי אתם עובדים על הפרויקט ומה הסאבג'קט שיצא, איזה סאבג'קטים שהיו או מילת מפתח. קל מאוד לעשות סרצ' על זה ולתת לזה פריוריטי יותר גבוה. ולהעיף אחרי זה את הפילטר ברגע שאתם סיימתם עם הפרויקט. זה סתם באמת דברים מאוד מאוד פשוטים שמאפשרים להפוך את האימייל לכלי הרבה יותר פרודוקטיבי, מאשר שאוקיי, יש לי פיד, הפיד הזה מגיע לפי הפריוריטי שאנשים אחרים בחרו לשלוח לי. BCC, מישהו עדיין משתמש ב-BCC לא למטרת אינטרודקשן? כי הוא, היי, תודה, מעביר ל-BCC, upgrading your address to BCC, כל מה שכותבים באינטרוס, חוץ מאינטרוס. BCC זה דרך מעולה להוריד trust, להוריד את האמון שנמצא בארגון. כשאתם שולחים לי אימייל ואני ב-BCC, אני מאמין שאתם עושים את זה גם לאחרים. ואתם עושים את זה גם עליי, מתי שאתם. זה אחד הדרכים הכי משמעותיות להוריד אמון, ולהוריד אמון אומר שיהיה הרבה יותר בדיקות, אתם מעיטים את הארגון, אם אתם באמת נאלצים, אם אתם צריכים, חייבים, ולא לדבר על הטעויות, למי יצא כבר reply all על BCC? אז אני אספר לכם משהו מתחילת face.com, שלפחות האוטפוט של face.com היה טוב בסוף, אבל בימים הראשונים, אני לא אציין את השמות של האנשים המעורבים, אחד הקו-פאונדרים שלי, היה לנו שיחה עם אדובי. וזו הייתה שיחה שהגיעה דרך EVP של אדובי, זה שהיה חי על כל אקרובט. עוד לא עשינו לונץ' באותה נקודה, זאת אומרת, עשינו כזה קלוז בטא. ובקלוז בטא, זה לא עבד משהו. אני זוכר, הייתה בחורה שהייתה בסקויה, אהובי מייר, אני זוכר עד היום את השם שלה, כי זה עבד ממש טוב עליה, זה הייתה הדמו שלנו, והפייס רקוגנישן לא עבד בשום דבר אחר, פחות או יותר, זאת אומרת, באמת עבד לא משהו. וידענו אבל לנבא האם הוא יעבוד או לא, אז אנחנו מדברים איתם, הם כבר שואלים את השאלות שמאוד ברור שהם רוצים לקנות את החברה, זאת אומרת, זה כבר שאלות של איך נראה קאפ טייבל, מי הם נעלים, מי השקיע עד היום, ומישהו אחר בפייס שלח תשובה לאדובי, כבר עם תשובות ראשונות, ומישהו אחר עשה reply all עם זה שאומר, תבקש מהם שיעשו, שיודיעו לך מה השם של היוזר שלהם, כדי שאנחנו נוכל לעשות pre-scrape לדבר הזה, כדי שנוכל לוודא את האיכות של האלגוריתם. ובזה נגמר תהליך האקוויזישן של אדובי. כן, אני הסתובבתי אחרי זה, יצאתי מהבית, התחלתי לבעוט בדברים, נזרקתי מהבית. זאת אומרת, התחלתי לבעוט פשוט בכל הדברים, ונזרקתי מהבית, תרגע, תחזור אחרי שעה. אז BCC is evil. ובדיוק כמו שאתם מצפים שהחוקים האלה אתם, שאחרים יפעילו את זה, גם אתם תפעילו. ברגע שאתם, כל פעם שאתם חושבים על להוסיף מישהו ל-CC, פשוט תדעו שאתם כרגע הולכים להוסיף overhead עליהם. ואם הבעיה האמיתית זה שבלי שהם יקבלו את זה, יהיה להם בעיה לדעת מה קורה בפרויקט, ולכן יהיה להם, זה לא טוב, אז יש לכם בעיה בחברה שהיא הרבה יותר חמורה מבעיית אימייל. זאת אומרת, שווה לעבוד על זה, שאומר, אם לא סומכים עליי על זה שאני כרגע מטפל בזה,
ולכן הם נאלצים לעשות CC לאנשים, ולכן הם נאלצים לקרוא את זה, ולכן הם בזבז להם את הזמן, זה הבעיה, זה לא ה... זה כאן בעיה של טראסט. וזה מעניין, כי זו אינדיקציה טובה. עכשיו, אני אעצור, יש שאלות. אני תמיד רץ על הדברים האלה. טוב, אם זה לא ברור מה... כן. אז השאלה שם, כי אמרו לי שאני צריך זה, זה האם לאורך זמן האוברד של ההזנה הוא לא דיסאינסנטיב בכלל להזין את זה במקור, אפילו את הטאסק שלא לדבר על לעשות, להוסיף קונטקסט, נכון? אז השאלה היא מה הוא חוסך לך, בסדר? אז למשל, יש לכולנו שאיפה להגיע לאינבוקס זירו, אני מניח, או כאילו אמונה שמתי שזה הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. אז אם אני לוקח אימייל ואני יודע להפוך אותו לטאסק, ובזה כל מה שעשיתי, זה אפשרתי לטאסק הזה להיות כתוב, לרדת מהמוח שלי ולהפסיק להציק לי. ההשקעה, ואנחנו נדבר על זה, ההשקעה של זה היא אפס זמן, זה מוסיף לי המון, וזה רשום. עכשיו, האם זה רשום בין רשום להתבצע? כאן זה השאלה של איך אתה עושה את התכנון היומי שלך, אבל לרשום אותו, עצם לעשות forward למשל, lx@mail.sana.com, ושפשוט ירשם, האוברד של זה הוא כל כך נמוך, וה... כיף של לעשות ארכייב לדבר הזה ולא לראות אותו באימא שלך הוא כל כך גדול, שאני לא, אני לא חושב שזה בעיה. אחרי זה, איך אתה מוסיף קונטקסט, אני כבר כיום מוסיף קונטקסט יחסית מאוד מהר, זה עניין של תרגול. ואני מרוויח מזה שאני אחרי זה לא רואה את המשימות האלה, וזה מאוד מועילי. אז קודם כל, אם עוד לא שכנעתי אתכם, אז אני אגיד זה עוד פעם, אימייל זה באמת השיטה הכי גרועה לטודוליס שאפשר. עכשיו, זה, מהסיבות הבאות. הראשון זה, נגיד שהשארתי את האימייל, לא הספקתי להגיע אליו, קראתי אותו במקור, אמרתי, אוקיי, אני חושב שאני צריך לעשות א', ב' וג', אבל אני לא סוגר על ד', אין לי זמן לזה עכשיו. ועבר ו-Y, או K, או מה שעשית. ואז אתם מגיעים לאינבוקס עוד פעם. שלא יודע מה הזיכרון שלכם, הזיכרון שלי לא משהו, אני צריך לקרוא את האימייל מחדש בשביל באמת להיזכר את כל הקונטקסט של מה זה היה. גם אם אני מרפרף עליו כרגע, אני עדיין קורא אותו עוד פעם. זה הראשון. אז כבר בזבזתי זמן. מה הדבר הבא? אני צריך לחשוב על זה מחדש. כי אז כבר חשבתי, החלטתי שאין לי זמן לעשות את זה, נכון? אז אומר שהקדשתי משהו, היה שם איזשהם סייקלים שעשו לזה איזשהו סוג של אבסטרקציה. ואני עכשיו צריך לעשות את זה עוד פעם, להבין מה הדברים האלה אומרים, ואחרי זה לעשות לזה פריוריטי עוד פעם, ולהגיע עוד פעם לזה של, טוב, אין לי זמן, זה יותר מדי ארוך, אני אקרא את זה עוד פעם. תאי שם. זה אימייל. עכשיו, כל פעם. הדבר היחיד היותר גרוע זה סלאק. עכשיו, למה? זה פיד, כאילו זה נעלם. או שאולי זה פיצ'ר ולא בג. כן, אם ה-24 שעות מישהו אחר יטפל בזה. אבל הבעיה היא שבעיקר אם אתם כרגע רוצים לייצר אמון בצד השני, שמה שדיברו איתכם הולך לקרות, ולכן הם לא יעשו את הדבר מאוד מעצבן, שהוא לשאול אתכם מה קורה עם זה. נכון? אין משהו יותר מעצבן מזה, אבל האירוניה זה שכן, לפעמים זה באמת מזכיר לכם, במיוחד אם זה בסלאק, עינונים פה, אז אבל נגיד בשליש מקרים שלא היה צריך להזכיר לך, זה ממש מעצבן. אז אפקטיבית, הבעיה בפיד זה שפשוט זה נעלם. אז בוא נדבר שנייה, זה workflow, זה פשוט המלצה שלי של מה לעשות, זה חלקית מ-GTD, חלקית מדברים אחרים. הראשון זה אם זה פחות משתי דקות, פשוט תעשו את זה. עכשיו, זה נשמע, אוקיי, מה הסיכוי שזה יגע, אבל אם זה מתחת לשתי דקות, יש לזה שני פיצ'רים מעניינים. אחד, זה באמת מוריד את כמות הטאסקים שיש לכם, ולכן מעלה את הסיכוי שהטאסקים יקרו. הדבר השני, זה נותן לכם מגבלת זמן עליונה לכמה זמן ייקח לכם להגיע לאינבוקס זירו. זה פיצ'ר מרתק, כי אם אומרים, אם זה מתחת לשתי דקות אני עושה מיד, אם זה יותר משתי דקות זה נכנס לטאסק ליסט. יש לי 100 אימיילים באינבוקס, 3-20 דקות, דן. עכשיו, אני מקווה שאין לכם 100 אימיילים באינבוקס שבאמת צריך לטפל בהם עם החוקים הקודמים שדיברנו. תעיפו את ה-CC, תעיפו את ה-News Letters, תעיפו. כנראה יש 20 ליום, 30 שבאמת צריך לטפל בהם. אז זה הקאפ. זה נחמד. באמת שאפשר להגיע לאינבוקס זירו, אני מסיים לא מעט מהימים בפחות מ-10 אימיילים באינבוקס. ה-reading time, write the task in the next physical action. עכשיו, מה זה אומר ברמת האלגוריתם? יש לי אימייל. מה אני עושה עכשיו עם האימייל?
עושה forward, נגיד לאסנה, לכתובת אימייל שהולכת לפתוח טאסק, מה קורה שאני עושה forward? איך זה יראה באסנה? זה subject, זה השם של הטאסק, ואז description, אבל זה לא משנה, כל task manager כיום כולל email to task interface. אז הסאבג'קט הופך לשם של הטאסק ודסקריפשן. מה היופי של זה? קראתם את האימייל, אתם מבינים אותו, אתם יודעים מה בערך צריך לעשות, אז תשנו את הסאבג'קט למה צריך לעשות. וזה הק מעולה, כי זה אומר שאתם לא צריכים לחשוב על זה עוד פעם, בפעם הבאה שאתם הולכים לקרוא את הטאסק, כי אתם קראתם אותו כרגע. קראתם, עושים ארכייב, והמשכתם הלאה. שזה די מעניין, אם אתם מצליחים לעשות את זה, איך אתם יכולים לבדוק האם קראתם את זה ואתם אומרים, בטח, ככה אני הולך לעבוד מעכשיו. אם אתם עדיין מרגישים אי נוחות לפני שאתם עושים ארכייב, אז זה אומר ש-it's not fully figured out. היופי של פשוט להעיף את האימייל, כי אתם יודעים שהדברים אחרים יקרו, זה ממש כיף. עכשיו, כאן הדברים שמתקשרים ל-due date, או מה לעשות עם דברים שלא יודעים אם הולכים לבצע אותם. אז יש שתי קטגוריות, יש waiting on. waiting on אומר, שלחתי את זה למישהו, ואני מחכה שהם יעשו את זה. אז איך יראה את טאסק הזה? שלחתי את זה לאימייל לבן אדם, אומר, היי, אתה מוכן לעשות את זה? אני עושה BCC, וזה מותר לעשות BCC, ל-X את מייל. אם אתם באמת משתמשים באסנה, זה יעשה לו אסיין לטאסק, זה כבר סושיאל קונטרקט ביניכם, האם מותר לכם לעשות לו אסיין או לא. זה הולך לאינבוקס, לטעמי זה מותר, אבל your mileage may vary. הדבר היותר מעניין זה נכנס כרגע לטאסק שלכם, שאתם יכולים להכניס לו due date שאומר, אני עוד שבוע רוצה לדעת האם הדבר הזה יתבצע. ושוכח מזה. זה לא נכנס לשום דבר אחר, עוד שבוע יעלה טאסק, שאני רואה את זה ואני אומר, יכול להיות שקיבלתי כבר עדכון מהבן אדם הזה של דן, כל מה שאני עושה זה סימנתי את הטאסק והמשכתי הלאה, ואם לא, אני שולח רימיינדר. ואני לא זוכר כאן שום דבר שאני מבקש מאנשים, זה פשוט נהדר, זה פשוט עובד, הפורמט הזה. הדבר השני זה טיקלר, שאני לא יודע מאיפה השם במקור, זה מדגדג, I guess. שהרעיון של זה הוא, אני צריך לרשום את הילד לבית ספר, ואין מה לרשום את הילד לבית ספר לפני איזשהו תאריך, שבו מתחילים את ההרשמה. ולכן אין לי, אני לא רוצה בכלל לדעת מזה, אז אני מכניס את התאריך, שאז זה צריך להיכנס לי לטאסק ליסט האמיתי, ואז אני אעשה לזה פרויקטיזציה, אולי אני אעשה לזה דלגציה, whatever, אבל אני לא חושב על זה עד אותה נקודה. בסדר, זה השימושים היחידים של due date, לשאלה שהייתה קודם, שהם לא התחייבתי למישהו אחר. וזה עובד נהדר. זה ממש עובד כי יש לדעתי, זה אחת הרשימות היותר ארוכות שיש לי, ודברים ברוב המקרים קורים מתי שלא, אז יש לי רימיינדר. הטאסקים באותה נקודה שבה האימייל הגיע, עשיתי forward לזה, אפשר בעזרת end signs לעשות גם תיוגים של זה, אבל עוד פעם, בהחלטה שלכם, אתם רוצים לעשות את זה בזה, רוצים לעשות את זה בתהליך של האינבוקס, להחליט פריוריטיזציה. זה לא, קונטקסט לא באמת משנה, כן. מתי מכניסים אותו? מה? אז לא להמציא due dates, ולמה כאן כן ממציאים due dates. אז זה לא due date אמיתי, כי אני לא בעצם אומר, זה חייב להתבצע את זה. אני אומר, אני מניח, או כי נתנו לי הערכה, והכפלתי את זה במכפיל של הבן אדם, ואמרתי, הוא אומר שבוע, בוא, שבוע וחצי איש. אבל עד אותה נקודה, אם הוא עשה את זה, אז הוא יודע לי את זה לרוב. אם הוא לא עשה את זה, אז אני נותן עוד קצת בגרייס ומגיע לזה. אז זה לא due date לעצמי. הבעיה עם due dates זה כאלה שגורמים לי להרגשה רעה. אני לא רוצה להרגיש רע. כשאני מרגיש רע, אני פחות פרודוקטיבי. כן, זה המטרה של המבנה הזה. אבל מזל, יש כאן שני אנשים ששואלים כל הזמן, זה מרשים? תלמדו. טוב. אז wait states, זה מדע שלם, כי בעצם, אם אתם חושבים על זה, זה בעצם גרף של משימות של אנשים שאומרים אחד לשני, ואם אתם עושים אנליזה לזה, אתם יכולים להבין עד כמה חברה היא מהירה או איטית. אחת הדרכים הכי מדהימות לעת חברה זה מולטיסייט, כן? זה לוודא שיהיה מישהו במרחק, ואז הוא יכניס latency אוטומטי, כן? פתאום, ואז, ולעשות חלוקה של צוותים, בצורה שמבטיחה שיהיה latency ביניהם. אבל זה גם דברים ממש טיפשיים, כמו שצוותים שעובדים על אותו דבר לא יישבו ביחד.
כן? זה גם, זה wait state. זה wait state של מה האינסנטיב שיש לי כרגע ללכת לבן אדם. טוב, אני אשלח אימייל. כן? ואז עונים לי, כי האימייל לא היה ברור. ואז אני עונה, ואז עונים לי. אז נדבר בדיוק על הזה, אבל שנייה. אז דבר ראשון, זה ממש, אפשר ממש להבין מה aggregate latency, ואני כיום שאני עושה due diligence על חברות, הרבה פעמים אני פשוט שואל שאלות כאלה, של לנסות להבין מה התרבות של החברה, כי בסופו של דבר, בתור סטארט-אפים, האסט המרכזי שיש לנו זה מהירות. אז wait states זה מהשטן. אז קודם כל, אימייל טוב זה אימייל שלא נשלח. כן? עכשיו, זה נשמע טאוטולוגיה, אבל העבודה עליכם זה לדאוג שהוא יהיה האחרון. כי אם זה חוזר לעיקרון שדיברתי עליו קודם, של מה שאתם לא רוצים שיעשו לכם, אל תעשו לאחרים, מזה נובעים האימיילים שאתם מרגישים שאמריקאים קוראים לכם מטומטמים. בסדר? הנחת יסוד האמריקאית, בניגוד להנחה הישראלית, זה low context, לעומת high context. High context, ישראלי, מניח שאתם יודעים הכל. אתם יודעים הכל, אין בעיה לשלוח לכם אימייל שאומר which of the options. כי דיברתם בארוחה לפני שבוע על שיש שתי אופציות וחצי על איך לעשות תכנון של... נראה שיש אנשים שעושים את זה פה. לא חשבתי שזה דרגה כזאת של קיצון, אבל יפה. אבל זה low context, זה high context. כן? אני מניח שאתם זוכרים על כל מה שאנחנו דיברנו. low context זה אימייל אתם טומטם. להלן, כל ההיסטוריה של הפיצ'ר, מלפני שהגעתם לחברה, אחרי זה, הסט של השיקולים השונים, כולל אלה שכבר סיכמתם שהם לא רלוונטיים, ואז הסבר למה ההמלצה חסרת משמעות, כי זה דעה שלי והדעה שלי היא ללא כל הקונטקסט המלא, שלכם יש הרבה יותר ממנה, ואז הדעה שלי, ואז המשפט המדהים של I don't entirely disagree with previous decisions. כן, אז כשאני אומר, a good email is an unsent one, זה אומר לא להגיע למצב הזה של ה-low context, אבל בהחלט לדאוג שאם אתם מניחים שיש פושבק אפשרי למה שאתם אומרים, זה אחלה לעשות negotiation נגד עצמכם. כי רוב הסיכויים שהבן אדם בצד השני מספיק חכם בשביל להעלות את הטיעון הזה בעצמו. ואם הוא הולך להעלות את הטיעון הזה בעצמו, אז עדיף כבר שאתם תיתנו אותו ותגידו גם מה התשובה שלכם לדבר הזה. ובכך פשוט חסכתם הופ. בסדר, זה מוזר להגיד את זה, כי אתם מוסיפים אליכם בערך 20% overhead, אבל בגלל ה-wait states בעיקר, ולא משנה גם אם זה בן אדם שנמצא בצד השני של המסדרון, אם הוא קורא אימייל רק 3-4 פעמים ביום, כמו שהוא צריך, אז יהיה כאן wait state. אז ה-low context פותר את הנושא של ה-wait time. הדבר הזה ב-time zones, כיום כבר זה הגיע למצב שיש, זה לא חברה מהפורטפוליו, אבל אני עדיין לא אגיד את שמה, הממוצע זה בסביבות 78 שעות לפני שמצליחים לסגור כל אישו שקשור לאימייל שהוא עם טיים זון שארוך מ-7 שעות. תחשבו על כל החלטה שאתם עושים, שבוע. לא משנה מהי. זה מגיע לזה, זה קצת מכוחך, אבל זה גם מגיע. סקייג'ולינג מיטינג זה אחד הדברים היותר מעצבנים, נכון? אתם מציעים זמן. למי כאן לא פתוח הקלנדר לכל החברה? פושעים. כי שאתם לא יכולים לראות מתי אנשים אחרים פנויים. אז מילא אם אתם קובעים את זה מחוץ לחברה, אבל זה נראה ב-היי, אני פנוי בין השעות האלה והאלה ביום הזה והזה. חוזרים אליכם, לא, זה לא עובד. How about? זמנים שלכם לא עובדים. ואז באיזשהו שלב כבר בעבר הייתי לוקח סקרינשוט של כל הקלנדר, ופשוט שולח לצד השני ואומר, כיום יש פתרונות יותר פשוטים, קלנדלי ואחרים, אבל סקיידולינג זה הדוגמה הכי פשוטה, אבל זה עובד, כל דבר שאתם עושים זה כמו סקיידולינג, רק שהוא פחות מגוחך. ופשוט סקיידולינג מצליח להגיע לרמה כזאת. ההצעה שלי לכם, פשוט אם יש יותר משלושה back and forth, פשוט קומו, תרימו טלפון, תשתמשו במדיום סינכרוני, כלשהו, שידאג לסגור את הדבר הזה יותר מהר. אז כי זה פותר את ה-wait states. שלב שלוש, שזה leverage או automation, כן? מה זה בעצם? automation ו-delegation זה פחות או יותר אותו דבר. זה פשוט שם יותר יפה. שאתם עושים דלגציה זה לבן אדם, שאתם עושים אוטומציה זה לא. בסדר, אבל מעשית זה אוטומציה, אני מוציא את זה למישהו אחר. אז לכן זה אוטומטית קורה בתקווה.
אז גם שירותים וגם אנשים אחרים מהצוות. עכשיו, מתי צריך לעשות דלגציה? זה מתי שאפשר לשלוח טאסק למישהו שיש לו או זמינות או יכולת יותר טובה משלכם לעשות משימה מסוימת. וזה בסוף, אם מסתכלים על זה כמנטל מודל. עכשיו, למה זה מעניין? כי אני לא מדבר אפילו על צוותים, צוותים שהם עובדים ביחד. אז אתם מאפשר לכם לייצר איזשהו פריימוורק לעצמכם של האם זה כסתח ושלחתם את זה למישהו כי זה מוציא את זה מהקיו שלכם עד שהם יענו לכם שאין להם זמן לעשות את זה, או שזה באמת משהו שאמור להאיץ את הארגון. אז אם אני מסתכל על זה, אז קודם כל, קצת על אוטומציה וכלים שאנחנו משתמשים, אבל זו רשימה מאוד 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 חלקית, יחסית למה שאפשר. רוב הדברים, אתם אפילו לא חושבים עליהם בתור repeat tasks. יש את הדבר הידוע של צוקרברג, של יש שבע חולצות, אותו דבר, וזה פשוט Q, וזה החלטה אחת פחות לעשות ביום. כן, פשוט פותחים את הארון, עובד גם באלף, דרך אגב. הטאסק, הדלגציה היחידה שאני צריך לעשות זה מתי שהן מתבלות, זה אני שולח טאסק של תקנו עוד. אבל יש הודי. אבל זה מוריד החלטות. עכשיו, למה הדבר הזה הוא מעניין? אני בערב שאני הולך למסעדה, אני כבר אומר, פשוט תבחרו, אין לי יכולת לעשות יותר החלטות. אין לי מושג. פשוט רנדום. צמנו משהו על התפריט ותקנו. אבל זה לא אני, זה גם מוכח. שופטים, ממש אל תגיעו לבית משפט ולהיות אחד מהדיונים האחרונים. הדיונים הופכים ליותר ויותר רנדום ככל שמתקדמים יותר ביום וככל שיותר החלטות נלקחות. זה מוכח. שתמיד סשן בוקר, אם הגעתם לשם. זה אולי הפסקה שנותנת אולי קצת אנרגיה, לא, אבל זה פשוט decision fatigue, ברמה הכי בסיסית. אז הדבר הטוב זה פשוט להוריד את כמות ההחלטות שאתם צריכים לקחת, ולהעביר דברים לאנשים אחרים. אז קצת automation, אם מישהו עדיין חותם על מסמכים בזה שהוא מדפיס אותם וחותם, זה פשוט מזעזע. אל תעשו את זה, כבר פשוט אקרובט על PDF, תעתיקו את החתימה שלכם ותשימו את זה בפנים. הסקיידולינג החוצה, אז קלנדלי עובד פשוט נהדר וחושף את הפרי ביזי טיים. ספאם, זה רוב האנשים לא מכירים. מי מכיר את סיינבוקס? סיינבוקס מוריד, אם את גוגל, הספאם פילטרינג של גוגל פשוט מכפיר יחסית למה שאפשר לעשות, אז זה נראה לכם שאתם כזה מהר כבר סורקים את הדברים, אבל גם דברים שהם לא כוללים אנסאבסקרייב ואחרים, סיינבוקס עובד ממש טוב. ומצליח להוריד כמות אדירה של אימיילים מהאינבוקס, אז זה ממש שווה. רוב הפעילות שקורית באלף כיום של ביזנס לוג'יק, שהוא כזה שלא צריך אנג'ינירס בשביל לעשות אותו, שזה המון. למשל, Salesforce, שם נמצאים הטאסקים שלנו, זה נחמד, אבל אם אתם זוכרים, יש רק רשימה אחת של טאסקים, אסור שיהיה יותר מרשימה אחת של טאסקים, אז זה נחמד שפותחים את זה בסיילספורס, אבל זה עכשיו עוד רשימה של טאסקים, נכון? אז זאפייר משמש לסנכרון בין סיילספורס לאסנה. הוא פותח אוטומטי טאסקים באסנה. נחמד. יש טול שקוראים לו Ask Wonder, נדבר עליו עוד שנייה, שעושה ריסרצ' שאתם יכולים לתת לו משימה של... תעשה ריסרצ' על כל דבר החל מסרטן של אמא שלי היה, וחלה במה הקומפטטיב לנדסקייפ של חברה. כן, וב-49 דולר, אני חושב זה המחיר כיום, יש ספרן או סטודנט MBA או whatever שעושה את הריסרצ' בשבילכם. זה 6-8 שעות של חיסכון על כל אחד מהדברים האלה, וזה יצא. אז אפשר למשל לעשות אינטגרציה בעזרת זאפייר, שאם עסקה אצלנו מגיעה לשלב, מעניין, אז אנחנו יכולים לשלוח ל-Ask Wonder, היי, מה הקומפטטיב לנדסקייפ של החברה הזאת והזאת? ואז אם החברה מגיעה ואני מכיר את הקומפטטיב לנדסקייפ יותר טוב מהם, זו הפגישה האחרונה. אז כי מישהו עשה ריסרצ' של 6 שעות. אז הדבר המעניין זה, הרבה פעמים אתם לא חושבים מראש על כמה מהדברים שאתם עושים הם סתם רפטטיביים וטיפשיים, ושאפשר לעשות אותם בעזרת כלים שעושים אינטגרציה בין כל מיני כלים, דברים. אני לא מפעיל יותר את הדוד בבית. יש סקריפט בזאפייר שבודק האם זה היה מתחת לטמפרטורה מסוימת, מעל weather, מתוך weather.com, מקבל ב-API, היה עננות או היה מתחת לטמפרטורה מסוימת ומדליק את הבוילר לשעתיים. אז זה מסוג הדברים שאפשר לעשות.
מתי שאני לא רוצה שהאינג'ינירס שלנו יתעסקו בשטויות, אז נחמד גם קודרקליין וגם אפוורק, אבל אז זה מאוד מומלץ לאנשי הפרודקט פה, אבל אחרי זה הם צריכים לעשות מיינטייננס על זה, אז אני לא בטוח שהם שמחים עם זה, אבל never mind. ריסרצ' אמרתי, heat intelligence, מי מכיר את הקראנצ'רים? מאוד חשוב. אם אתם לא מכירים, זה מגניב. זה בני אדם ברסט. יש רסט API לבני אדם? אז מקניקל טרק של small byte tasks, שאפשר פשוט לשלוח, ובן אדם עושה את זה. זה, כן, heat intelligence עם ישראלים, מי שעושה את העבודות הם לא ישראלים. לא, אפריקה, לדעתי, יותר מהודים. עכשיו, למה זה מעניין? מניחים שהצד השני יש לו אינטליגנציה אנושית, בסדר? אבל zero domain knowledge. וכל עוד יודעים להסביר את המשימה בצורה מספיק דיטל, שממילא לאנג'יניר הייתם צריכים להסביר את זה יותר דיטל, אז הם יעשו את זה. וזה מדהים, זה רק העלות של זה, יש לזה, הטענה שלי תמיד שבני אדם זה פשוט בעיית מרג'ין. הם פשוט עולים כסף. זה, אחרת אין בעיה, כן? אז היופי של זה, אפשר לעשות המון ניסויים, למשל, LinkedIn scraping, אין בעיה. Same not same על שתי תמונות, שום בעיה. Sentiment analysis, בלי שתצטרכו להתעסק ב-NLP, גם עובד. כן, וזה פקודת רסט. עכשיו, מה הבעיה עם בני אדם? גם את כפות סייבר. כן, הכל עובד. מה הבעיה עם בני אדם? זה לא... זה UDP, TCP, הם פשוט לפעמים טועים. כאילו, הם לא דיפנדבל. בניגוד לפחות למחשב שלרוב עושה את אותו דבר. אז זה כולל גם ה-API, אפשר לשלוח את אותה משימה לשלושה אנשים, משווים בין התוצאות ו-2 best of. זה פשוט עובד נהדר. וזה פרוטוטייפ נחמד. זה דרך אגב, זה חוסך לי המון זמן ליום. מה שחוסך לי יותר זמן מכל אלה, דרך אגב, זה שהפסקתי לנהוג ויש לי עכשיו, ושעה וחצי ביום אני על כבישים במונית. אז, אבל גם היה כזה עובד. אז כבר שמו שם 3G ו-USB-C וסבבה. אז לפעמים גם ההאקים הקטנים פשוט למפות היום ולהגיד מה הדברים שהם רפטטיביים שאפשר לעשות להם אופטימיזציה. אז הכל יכול לעבוד. אז זה דוגמה דרך אגב של heat intelligence. אז REST API זה אפשר לפנות לזה פשוט מקוד. זה פלאגין מעל Google Sheets ואתם ממש יכולים לראות איך, איזה הוראות עושים. What is, כן, זה magic spreadsheet, קוראים לזה, זה הפלאגין. שמים סימן שאלה בכל מקום שאתם רוצים שהם ימלאו, ואז אומרים להם, what is the job title of the person in the specific company in column A? Do a Google search for site linkedin.com, company person. הוא עושה את זה וממלא את הפילד, שזה מאוד נחמד. סתם כלים. עכשיו, אז... אמרתי כבר, ממה צריך להיזהר, כן? אז התרומה היחידה הרלוונטית לטעמי, מישהו כאן עובד בגרטנר? לא. התרומה היחידה של גרטנר לעולם, זה. עכשיו, כי זה לא ממדל שום תחום או תעשייה, זה לא מעניין המידול שלהם של תחום ותעשייה. מה שמעניין, שהם ממדלים כאן בני אדם. אנחנו עושים הייפינג לדברים, ולכן עושים הייפינג, אז גם מצפים מהם המון, המון, המון. ואז הציפייה, כגודל הציפייה, גודל האכזבה, ואז זה נופל. ואז זה ציר זמן, זה הטכנולוגי, כאילו מאיפה זה התחיל. ואז מצפים המון, בטוחים שאין סיכוי, זה אף פעם לא יעבוד, זה היה מטומטם, זה בלוקצ'יין, זה. ואז בעצם מבינים שרגע, יש לזה שימוש. במה? איפה אתם? ואז ורוב הרעיונות, הרבה פעמים, דרך אגב, כמשקיעים, הרבה פעמים טוב מאוד להשקיע פה, שמתחיל כבר איזשהו סימן שמבינים שיש לזה שימושיות, וכולם פשוט בורחים מזה כמו מיש, אז זה מעולה. אותו דבר גם הזדמנויות בחיים, אותו דבר בערך כל דבר, זה התרומה של גרטנר לעולם. ולמה אני אומר את זה? כי נגיד שאתם אחרי הפגישה הזאת אומרים, task list, אחד, נכניס לו הכל, נמלא קונטקסטים, לא נעשה due dates, נעשה פריוריטיזציה, אז אתם תהיו פה, ואז בסה. זה תמיד קורה, אני מזהיר מראש, אז בשביל זה זה לוקח זמן. אני כיום בניתי פריימורק של אקספרימנטציה, זאת אומרת, אז בכל רגע נתון יש לי בערך שני ניסויים שאני מנסה לעשות, אז זה היה קיטו, אני כיום זמן שינה, אז מה שלמדתי, זה לוקח בערך חודשיים, לייצר הרגל.
כן, אחרי חודש יודעים אם זה משהו שהוא רלוונטי, אם האקספרימנט הוא מעניין. ואז לוקח עוד חודש בשביל לייצר את זה. וכמה שתעשו לעצמכם את החיים יותר קלים, זאת אומרת, תיקחו פחות מהדברים שדיברנו עליהם היום, ככה יש יותר סיכוי שתייצרו habit, ומההabit נוצר value, ומהvalue נוצר רצון בכלל לעשות את זה. אז הוא אמר לנו, 25% או 30? אני זוכר 30. אני מקווה שעדיין חיים גם אחרי 25%. אבל זה מה שהתחלתי איתו על, על בעצם על CPR ב, של, בצלילה. וזה די אירוני שהפגישה הבאה שלי זה הדייב באדי שלי. אבל בסדר. אבל אז ממש אל תחפשו לעשות את כל השיטות האלה, בגלל זה גם צמצמתי הרבה מהם, אלא יותר פשוט להצליח את הדברים הראשונים ולקבל את הערך. הערך הכי גדול דרך כלל לטעמי זה ברגע שיש לכם את הסליס אחד, ברגע שאתם יודעים להסתכל עליו, זה להעיף את האימיילים. ההרגשה של פתאום אין אימיילים באינבוקס היא הרגשה נהדרת. זה למשל נותן המון, לא במוצדק, המון הרגשה של ערך עצמי. ואם זה, אם כל הפרזנטציה הזאת הייתה פחות מעניינת, יש שני ספרים שהייתי ממליץ עליהם. GTD, כמו שאמרתי, זה התנ"ך. יש לא מעט מהעקרונות שדיברתי עליהם, הם מגיעים מ-GTD, מאיזשהם טיונינגס. מעולה, למי שיש ילדים, יצא עכשיו GTD for teens, ואני מנסה לגרום לבן שלי לקרוא את הפרק הראשון כבר שבועיים. אבל... כן. הדבר השני הוא ספר הרבה יותר בעייתי והרבה פחות נוח לקרוא. אנדי גרוב, בעצם הצ'רמן האגדי של אינטל, הוא בנה את המערכת שכיום מכירים בתור ה-OKRs, Objectives and Key Results, שאחרי זה גוגל לקחו ואחרי זה וזה נפוץ בהרבה מקומות. זה ספר קצת קשה, אבל הוא, מי שמתעניין במנגנונים מאחורי איך מריצים ארגון ולא איך מריצים את עצמכם, ומה ה-incentive systems ואיך מייצרים אותם, ספר ממש טוב. יש מאז כבר ספר חדש של OKRs, של, של המשקיע ש, של גוגל, מ-DFJ, אז אחד מה-OD, OF, OJ, ג'ורגנסון אני חושב, והוא הרבה יותר palatable, הרבה, אם אתם מתעניינים ב-OKRs ולא רוצים את התיאוריה של אנדי גרוב, אז את הספר הוא. ולדעתי, מעולה, בהצלחה. Thank you.